אני הייתי מבקשת, אני אומרת פצצה, בסדר, המנהיגים הפוליטיים של הציבור החרדי, לבקש מהציבור החרדי סליחה. וואו. שמוליכים אותם לעולמות של פילוג מהעם. שלפי מחקרים אחרונים, אני עוסקת המון בנושא הזה, כי זה ככה בוער לי בפנים, רק לשים איזשהו גילוי נאות. אני דוסית פר אקסלנס, ממש, נקודה. ומפה יש ציבור שלם במגזר החרדי, החרד לדבר השם, אני אציין, לפחות 49% לפי מחקר אחרון של שאול אמסטרדמסקי, אגב, הציג אותו, שהוא ציבור שרוצה לעבוד, להתפרנס, לכלכל, להשתלב, חרף ההבנה שאנחנו לא יכולים להשתלב, וזה איזשהו כוכבית בצד, כי יש לנו תזת חיים קצת שונה, אפרופו קרמל, נדבר על זה אחורי זה, אנחנו לא רוצים להשתלב, גם כשאני פה, יש לי תזת חיים קצת אחרת, שאני רוצה להתנהל איתה, ואני באה לפה, הכל טוב, ומה שקורה שהמנהיגים הפוליטיים לא נותנים את האפשרויות האלה, לא משפיעים תקציבים לטובת העשרת החינוך, יש גידול משמעותי בלימודי ליבה, יש לך שמות של וממ"חים, אני אתעלם משמות בגלל מחר יום כיפור, ואומר שיש גידול השנה ב-20% בפתיחת ממ"חים. מה זה ממ"ח? לימודי ליבה, מוסדות עם לימודי ליבה. אני באופן אישי העברתי גם את הבן שלי, הצדיק, ללימודי ליבה, בגלל הסיבה הזאת. שידע אנגלית לשוק העבודה, זה מה ש... כדי שיגדל עם אפשרות בחירה, אבל אני מייצגת את הצד שכן רוצה וכן עושה, והיהדות החרדית, הפוליטית, צריכה לתת למגזר החרדי יותר פתרונות ולהקצות תקציבים. יש עכשיו את הרב רייס, שהוא פתח ישיבה, שכבר יש שם 400 תלמידים, שהיא ישיבה שממוסללת לצבא. אי אפשר לכתוב... רגע, שנייה, אני אומר גם על זה. אי אפשר עכשיו לבוא ולהגיד, תנו לי 3,000 חיילים חרדים ולהתעצבן. אני כותבת המון פוסטים ברשת, ואנשים, במיוחד בהייטק, אני כותבת בלינקדין, מתעצבנים. איפה החרדים שיבואו לבקו"ם? אתם צודקים, אבל הם לא יבואו לבקו"ם. הם לא יבואו לבקו"ם, כי אי אפשר לחנך ילד בגיל 20, לבוא לבקו"ם. את זה מחנכים מגיל קטן. הם לא יעשו את זה לבד. הם לא יעשו, רגע, אבל מה כן? אנחנו כן רואים מגמת התפתחות. אנחנו רואים 55% גברים עובדים היום, זה כבר לא רק חבורת הלומדים, אבל בשכר נמוך מאוד. היחס של שכר חרדי מול שכר של גבר כללי, זה ב-107% יותר. אבל בדיוק קולות כמוך יכולים עכשיו לעודד את הדבר הזה. בדיוק, ולחשוף את הנתונים האלה. יותר תקציבים לטובת לימודים. בתוך עולם התעסוקה, אני חווה את זה מקרוב, את הדיסוננסים, את הקושי. מלכה, ונעשה מזה ממש... לגמרי, נרחיב את זה פעם אחרת. אנחנו